עכשיו אנחנו חוזרים למחאה בפתח תקווה ולאחד ממוביליה, אולי המוביל שלה, אלדד יניב. מיד נזכר בסיפור התרומה העבודה שקיבל אהוד ברק בבחירות 99 ממרטין שלף, ודרישה מחודשת לבדוק מה עלה בגורלה. אבל קודם, הנה אלדד יניב, ממש אתמול. אנחנו אוהבים את כולם וכולם אוהבים את כולנו, כולם נגד השחיתות. בשחיתות אין ימין ואין שמאל, זה לא פוליטיקה, זה ישר. אין ימין ואין שמאל, היו מושחתים מהשמאל, מעל ומעבר, ויש מושחתים מהימין לצערנו הרב, ומי שנגד שחיתות הוא נגד שחיתות, מימין ומשמאל, עם ישראל חי, כל ישראל אחים, תבואו לפה, זה המקום של כולכם להילחם למען ישראל ישרה. עורך הדין מיכאל דבורין, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. תכף נספר על הפנייה שלך ליועץ המשפטי לממשלה, אבל קודם סיפור התרומה הזו, בחירות 99 אנחנו, נכון? כן, אז בשנת 1999, אהוד ברק צריך כסף בשביל לממן את סיבובי הבחירות שלו, והוא צופה שני סיבובים. זה הבחירות, זו מערכת הבחירות בנבחר לראשות כן, ממשלה. כן, בה הוא ניצח, והוא מגייס מראש $500,000 מאחד שאנחנו מכירים, המיליארדר האוסטרי מרטין שלף, שלאו דווקא נמנה על חוג מקורביו, אבל הוא מתגייס והוא נותן לו את $500,000 הללו לסיבוב השני בבחירות 99. אלא מה? שאהוד ברק מנצח בסיבוב הראשון, והכסף בעצם לא היה בו שימוש, ולכן הוא אמור לחזור לתורם, אין סיבה להשתמש בו. אז אנחנו הרבה שנים אחרי בחירות 99, מדלגים במנהרת הזמן לשנת 2012, לכתבה בעיתון הארץ, אותו רעיון מפורסם של גידי וייץ עם אלדד יניב, שבו בעצם, כן, רעיון החזרה בתשובה, שבו בעצם עולה הסיפור הזה. בואו נראה את הציטוט משם, מעיתון הארץ, שזה בעצם מה שמוביל אותנו אל אותה פנייה שלכם ליועץ המשפטי לממשלה, כן. כן, אז ברעיון הזה, שזה רעיון החזרה בתשובה של אלדד יניב, שהוא מכה על חטא, על ההון והשלטון, אומר שהוא היה הקבל שחיבר בין הדברים וכולי, הוא מביא במפורש את הדוגמה של התרומה הנעלמת, והוא מספר שהוא נסע לאוסטריה, אהוד ברק היה אמור להתמנות כשר ביטחון, והוא נוסע לאוסטריה בשביל לסדר את העניינים מרטין שלף, כי הוא לא רוצה שהמינוי הזה של אהוד ברק כשר ביטחון ייפגע. הוא אומר, אני מגיע למרטין שלף, והוא מספר לי ש... ייפגע כתוצאה מאותו סיפור של התרומה עבודה. כתוצאה מאותו סיפור של התרומה, כי שלף כועס מאוד, ולא מבין לאן נעלם הכסף, ולמה הוא לא הוחזר, ודורש לדעת מה השימוש שעשו בכסף. הוא מגיע למרטין שלף על פי דברים של אלדד יניב. ומרטין שלף אומר לו, תשמע, אתה לא הראשון, ואהוד אולמרט כבר צלצל וביקש לטפל בנושא הזה, ואלדד יניב אומר, ולאחר מכן הבעיה נפטרה ולא מפרט איך. ולמה זה מעניין אותי? זה מעניין אותי משתי סיבות. קודם כל, באותה תקופה, מרטין שלף הוא בן אדם פרסונה נון גרטה, חשוד או דרוש חקירה בישראל בשתי פרשות, גם פרשת אביגדור ליברמן והחברות שלו בקפריסין וכו'. מה שנסגר מאז. כן. מה שנסגר, וגם פרשת סיריל קרן הגדולה של אריאל שרון וכו', עם התרומה של $3 מיליון לכיסוי עמותות הקש או עמותות של אריאל שרון בבחירות שלו. והאיש הזה יושב באוסטריה וצריך לשלוח אליו שליחים את אלדד יניב, ואולמרט, ראש הממשלה, צריך להתקשר בשביל להחליט האם הוא ימונה כשר ביטחון, האם הוא יוותר לו, יסלח לו על התרומה הזאת שלא חזרה. מה הסיכוי שהיועץ המשפטי לממשלה בעקבות הפנייה הזאת שלכם באמת יבקש לחקור ולבדוק מה קרה עם אותם $500,000? אז אני אומר, קודם כל, אלדד יניב עצמו הרי חזר בתשובה, והוא אמר, אני מוכן איך אומרים, אני התוודתי, ו-I came clean, כמו שאומרים, אני נלחם בשחיתות. אז בוא, אתה נלחם בשחיתות, בוא תיתן תשובות מה קרה עם ההלוואה הזאת, עם התרומה הזאת. אם היא הוחזרה, בוא נבין איך היא הוחזרה. האם היא הוחזרה מחשבון של ברק? האם היא הוחזרה מאיזה חשבון אחר באי קיימן, או מאיזה חברה, או מחבר של ברק שנתן $500,000? אז נכון, זה לא חמגשיות, או כיסאות גן, זה רק $500,000, כן? כולה $500,000. כן, אבל בוא, אני רוצה לדעת מה קרה עם זה. ב-2007, אנחנו יודעים, 8 שנים אחרי שהתרומה הזאת ניתנה, היא עדיין לא חזרה למרטין שלף, וזה אומר שמישהו החזיק אותה בכיס שלו, ומה הוא עשה איתה? עורך הדין מיכאל דבורין, נסתפק בדברים האלה, זה הסיפור, נמשיך לעקוב באמצעותך, תודה רבה. תודה רבה.